Mas Paulo. Ed. Bentena. Now entering. All the other kids with the pump pump. Mata Silverino. But still it's a gun. All the other kids. Yalla, it's all full of the schlem. Hello. Hello. Yo, yo, yo. Ah, what's up, bitches? Edgy kid, Gibble. Opa. Hello? So edgy. Hello? Yes! I'm Hika, hello, my friend. Hello, my friend. You are not my friend. The Reaper, the edgy kid. You are not my friend. You want me to go Saya, or should I just pick Sabon and... Can you go to hell? I can go to hell, yes. Thank you. Yes, I would be good. I'll pick whatever. Maybe Sen, if they have Pharah. Bala lechet shaket. Never gonna give you up, never gonna let you down. Fucking whip. Keep going with him. Shoot Mar. Yala, איפה אתם? מה אני לבד עושה פה? רגע, מה אתה שואל אותי? הורדתי שלוש אנשים, לא מספיק לכם? אה, מורסי מתה. מורסי דאון, we can push in. אני באתי, הורדתי שלוש אנשים, לא יודע למה אתם... עדיין בזה. היחידה שאני לא מצליח להרוג זה מורסי. כן, זה מורסי... How could this happen to me? I made my mistake. Oh, and mercy, actually. Ikita, tell me what you need to do. Just kill him and get out. Ah, it's Edge Reaper. Olech, we're out here. Bobo. רק שאני אוכל לראות אותך. איך ידעתי שזה יקרה? וואו! איפה הג'אנק? בוא, יש לך אולט? אישי, כמה זמן יש לך אולט? יש לי אולטי בשביל חבות נעשה, תראה מה זה. אני יכול לדחוף את ריינרד שהוא לא יחסום לך את האולטי. אבל למה לא רוצה להסתכל עליהם? תעשה כבר אולטי! עד שאתה נזכר. עד שאתה פול. כן, אבל כבר אחרי האולטי שלי, אתה מבין? כן, אם האולטי שלו היית עושה יותר דמג. אבל זה שני אנשים שהם הטנקים שמחזיקים את הקבוצה. כן. אתה יודע, כאילו, זה קל, אתה יכול להרוג את כולם לבד. לוסיו תקוע שם איפשהו. לא, בסדר, אנחנו מסתדרים. אף אחד לא היה על הפיילוט בכלל, אבל בסדר. כן, תגיד משהו, אני אחליף. מי קרו? פארה? קט פארה, שיש לו. מה, עוד שנייה, רק פצע. Let's push together, please! Push now, push now. Go, go, go. Get the mercy. I'll drop the bean. זהו, ניצחנו. מי שדחף את ריינורד לבחוץ. את פארה? קירינג און פיילר? סיידה? היא נפלה, היא נפלה. ג'י ג'י? תכלס הייתי יכול לעצור את האולטי של פארה, אבל יצאתי טיפה אוטיסט. עבדת היום גם? חרשתי מהעבודה שלי, אני מחפש עבודה ש... כל שבוע משיג עוד 5 שקל לשעה ו...
תכלס? לא, לא, נמאס לי, סתם נמאס לי מהמקצוע הזה. באתי אתמול להתפטר, הם אמרו לי, כסף זאת הבעיה שלך? כסף זאת הבעיה שלך? לא, מה פתאום? לא, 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 פשוט נמאס לי מהמקצוע, הוא אומר, אז אתה צריך ימי חופש, אז קח ימי חופש, לא אכפת לנו. אני כזה אומר, גבר, אני רוצה להחליף מקצוע, חלאס. לא, כי זה תחומים אחי של מבוגרים כזה, אתה מבין שהם כל החיים שלהם נשארים במפעל, 30 שנה במפעל. כן, אבל אתה מגיע, אתה עובד במפעל, אתה עובד עם אנשים בני 40 פלוס. שהם כל החיים שלהם שם. לא, לא, שנמאס להם מהחיים, הם לא רוצים לדבר איתך אפילו. נכון, הם כל הזמן כזה מדוכדכים וזה, נכון? כן, כן. חבל להם. את אמריל טורנומנט, לא שיחקת? אותו דבר. מה, אנחנו נותנים להם בינתיים לעשות פוש? כן. מה, הפרעה שלהם אונסת אותך? לא, אני גבוה עכשיו. כן, תורסים, תורסים. אני אומר לך, אני גרוע, אני אבוד. אתה קורא לי בוד ואתה גרוע. או שיט. בוא'נה, אתה רוצה להשוות? כי אנחנו סינל בראונד הקודם. מה אתה משווה לי ראונדים, אחי? מה אתה בוכה? תסתיים, יאבי. קורה, לא הולך. בוא בוא לפה, בוא אישה, אירות. You are the chosen one! מי מי? אף אחד לא לוקח לי את הטורייסר הזאת מהעין. נסתם עליי, כלבה הזאת. הנה, ראיין הוא מגיע עם אולט. כדאי לך שזה יהיה משתלם. מה יהיה? כדאי לך שזה יהיה משתלם. לא משתלם בשיט! I don't have anything. Nice. Just get fucking jump run. Stand. מה יש לי? לא! לא! בסדר, בסדר. כל ה-20 שניות האלה אני מפיש אותו בכלל. אדוקן! Good job, man. יאה, סתם גנבת לפארות כל הכילים. כן. איזה חבר. אני עזרתי לפאר אגב. אולי אגיד, אתה יצאת תותח. אולי אגיד. לך תזדהל, אני עדיין גולד מדל פייל. אני לפאר עשינו הכל לפאר. או אני אתמר סי ראשון בשום מקום, דפקתי אולטי, ואז פרה נכנסה לי באמצע אולטי, לא, גנבת לך. אבל למי יש 50% הכי... למי יש 45 קילים? למי יש 45 קילים? יאללה, סתכלו את הפה, יש לי נוטבוקס, בוא נראה מה יש. אין לי מושג. לכבוד מה זה? לכבוד ה-9-11? לכבוד הפרייזינג אחי, תלחצו ספייס. עזוב, תן אחי לראות מה זה, מעניין. הנה, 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 לא, תן לי את טראסה. תן לי. טראסה? טראסה, אני קורא. אין לי מושג. זה capture the point, capture the point, capture the point, defend the payload, score the payload, ועוד משהו. זה מעניין אחי, לא יודע. זה רק בשביל ה-achievement. אתה גם מקבל אחי קופסה חינם, אז הכל טוב. בוא, ריינר, בוא, בוא תעמוד. לא אחי, הוא הולך, הוא לא משתמש במגן בכלל. כן.
אתה לא רואה סיבה עוד מעט, לא רואה סיבה כשכל אנחנו רואים אחי עוד שנייה כל הקבוצה שלך תמות פה ו... זה הבעיה, אנחנו רואים אנחנו מתים ואתה יכול לעשות לנו רווייב אבל קשה לעשות רווייב כשיורים עליך כן, אתה מבין? פתאום אתה צריך עזרה! פתאום אתה צריך חילי! אז זהו, עושה פול דמג' המזדיין הזה. כן. כולם עושים פול דמג' כזה על הכי הארד. על אקסטרים. בוא תעמוד פשוט, תגן לי על הטורן, יא אפס. ושלח להם את האלה. הם גם באים לך מהצד ההוא. סורי. אתה מבין? אופס. אתה מבין? הם אופי שיטה. יבואי!